המדיום החדש של האינטרנט מאפשר הרבה מאוד העתקות פיראטיות, הפצה על ידי לחיצת כפתור למיליוני עותקים. לדוגמה, את יכולה לשים את התמונה של המשפחה שלך או של החברים שלך באינטרנט ולמצוא אותה מחר בכל מיני אתרים שבכלל לא רצית שהם יהיו שם. באיזה אתרים למשל? למה להם לקחת את התמונה שלי? אם יש איזושהי תמונה של איזה סלבריטי, או סתם איזשהו שיר שכתבת ואת לא מעוניינת שמישהו אחר ישכפל אותו וישים באתר שלו, זה מאוד מאוד קל היום לעשות העתקה תוך שנייה. ולכן היה צורך לטפל בשאלה מה קורה באינטרנט. האם גם באינטרנט אסור להעתיק, או שבאינטרנט הכל חינם, הכל מותר, הכל פרוץ ואין גבולות. תגידי, זה נכון שמ-1911 לא עשו שום שינוי בחוק הזה? איזה יוצרים, איזה זכויות היו ליוצרים ב-1911? אז זהו, אז האמת היא שהחדשות הטובות זה שמה שהיה קיים קודם, הזכויות שהיו לנו קודם כיוצרים, קיימות לנו גם עכשיו, ועשו התאמה מסוימת שחלה גם על האינטרנט. זאת אומרת, מה שהיה מותר קודם לבעל הזכויות יוצרים בלבד, להעתיק, לפרסם, לשדר, לעשות מהספר מחזה וכולי, גם היום הזכויות האלה נשמרות לך, כלומר, רק לך כיוצרת מותר לעשות שימוש בלעדי ביצירה שלך באינטרנט. אוקיי, ומה זה יוצר? מה ההגדרה של יוצר? יוצר זה מוגדר לתחומים הספרותיים, המוזיקליים, הדרמטיים והאומנותיים, כשזה חייב להיות משהו מוחשי. זאת אומרת, שיחת סלון על איזשהו רעיון שיש לך לסרט לא תזכה להגנה של זכויות יוצרים. לעומת זאת, אם כבר העלית על הכתב את התסריט, או כבר התחלת לצייר משהו, או כבר כתבת את השיר, אז על זה כן יש לך הגנה של זכויות יוצרים. אבל עד לאן מגיעה ההגנה הזאת? כי את יודעת, יש מתוחכמים, לא חייבים לגנוב את היצירה כמו שהיא. אפשר לעשות שינוי אחד או שניים, נכון. ונשמע טיפה אחרת. נכון. אז מי אמר שזו העתקה ולא פשוט, את יודעת, יוצר אחר שבמקרה חשב על אותו סולם, על אותו אקורד? נכון, זו שאלה מצוינת. זו שאלת $1,000,000 בעצם. וזה בית המשפט קובע. כשיש איזשהו סכסוך, ואחד טוען זה שלי והשני טוען זה שלי, אז בית המשפט בודק כדי לראות באמת אם יש הפרה, מהי הכמות של העתקה. את מבינה, אם מישהו כתב ספר, והבן אדם השני כתב ספר אחר, ובמקרה ישתמש בשורה שהיא דומה, קשה מאוד יהיה לראות בזה העתקה של הזכויות יוצרים, אבל ואם הרעיון הוא דומה? אם הרעיון הוא דומה ושני אנשים ישבו כל אחד בבית שלו וכתבו באופן עצמאי על אותו רעיון, אין עם זה שום בעיה. מצד שני, אם אנחנו רואים דף שלם, לדוגמה, שמועתק, יש כבר עם זה הפרה של הזכויות יוצרים. זאת אומרת, זה עניין של היקף. אני נזכרת עכשיו בכל העבודות האלה שיש באינטרנט, שהתלמידים עושים קופי-פייסט ומעתיקים. זה לא הפרה של חוק זכויות יוצרים? בהנחה של התלמיד שכתב את החיבור שלו למורה בכיתה ד' חושב שזו יצירה ספרותית מתקדמת. אז כן, גם לילד בכיתה ד' שכתב שיר יפה יש לו זכות יוצרים. אז איך מגינים? אוקיי, פרסמתי סיפור קצר, אני רוצה שאנשים יקראו אותו. אגב, אולי זה אינטרס שלי שיעתיקו אותו לאתרים אחרים. נכון. וזה יפורסם כמה שיותר, אבל בהנחה שזה מפריע לי. נכון. מה עכשיו אני יכולה לעשות? אוקיי, אז יש חדשות טובות ויש חדשות רעות. החדשות הרעות זה שמאוד קשה להגן. מאוד מאוד קשה להגן, כי ברגע שאת מעלה את השיר שלך לאתר שלך, כמו שאמרתי, אפשר להעתיק אותו, cut and paste את אמרת, לחיצת כפתור. מה כן אפשר לעשות? קודם כל, כדאי ומומלץ לכל אחד לכתוב שהחומר, את השם שלך ושהוא מוגן בזכויות היוצרים. זאת אומרת שזה שלך. כדי למנוע טענה שלא ידעתי, לא שמעתי, דבר שאנחנו נדבר עליו בהמשך, מה המשמעות שלא ידעתי, לא שמעתי, אבל דבר ראשון מומלץ לכתוב מוגן בזכויות יוצרים ואת שמך. ואז מה שאפשר פשוט לעשות זה למנוע טענה של חוסר ידיעה, כי זכות יוצרים יש לך 70 שנה ליוצר מיום מותו. זאת אומרת שכל עוד את חיה ו70 שנה אחרי זה, היצירה הזאת שיצרת מוגנת. כן, התיישנות של 70 שנה. כמו הפג תוקף של הקוטג' יש לו זה 70 שנה. בסדר, אבל כבר מצאתי את זה. ההוא עשה קופי-פייסט, מחק את ה-C והעיגול הזה מוגן בזכויות יוצרים. מחק את שמך. מחק את שמי. עכשיו מה קורה הלאה? אוקיי, אז נניח שגילית את זה באתר אחר, עיתון אחר, אתר אחר. מה שאת יכולה לעשות, כמובן, במידה וביקשת מהם להסיר את זה ולא הסכימו,
את שואלת מה בעצם יכול האזרח הפשוט לעשות, נכון? אז מבחינת החוק, יש לו אפשרות לבקש פיצויים מבית המשפט. הסכום הוא מאוד מאוד הועלה מהחוק החדש, העלו את התקרה על 100,000 שקל. וואו. זה לא בשמיים, אבל מקודם זה היה... רק ההוצאות המשפטיות, שנים ייקח להוכיח שזה אכן יצירה שלי מקורית ולא של מישהו אחר, זה פחות או יותר יחסי. אני מסכימה איתך שלדעתי גם צריך להעלות את הסכומים האלה, במיוחד לנוכח הקלות של העתקות, אבל כרגע זה המצב, ואפשר לקבל את הסכומים יותר גבוהים. הסכום של 100,000 שקל זה ללא הוכחת נזק. זאת אומרת, גם אם את כותבת שירים להנאתך ולא מתפרנסת מהם, אבל הוכחת שמישהו העתיק אותם, לא נגרם לך שום נזק בעצם, אולי אפילו... בעצם אין לך מזה נזק, ואת פשוט לא רצית שיעתיקו בלי הרשות, לא ביקשו, סכמתך. אפשר לבקש פיצויים עד 100,000 שקל. ונזק זה כמובן יותר. במידה ואת מצליחה להוכיח שיש לך נזקים, ואת אפילו מתפרנסת מזה, וזה גורם לירידה בהכנסות, אפשר לבקש יותר. כן. אבל אז צריך להוכיח. חוק הזכויות היוצרים עודכן, הבנו מתי אפשר לתבוע, אנשים תובעים בבית המשפט. יש מקומות שבהם זה הדהים אותך, שבית המשפט קבע שלא הייתה הפרה? כן, כן. האמת היא שאחד המקרים שהכי הדהים אותי, זה מקרה של אתר שהיה לקוח שלנו בעבר. הוא אתר שבנה מאגר מדהים של חוגים, כל מיני חוגים מכל הסוגים של כל מיני אנשים בכל הארץ, ולהפתעתו, תדהמתו, אכזבתו, אחרי שהוא השקיע בזה חודשים רבים של עבודה, הוא גילה אתר מתחרה עם אותם חוגים שהוא פרסם באותה שפה, באותו לשון, פשוט העתיקו את כל המאגר הזה. כמובן, רץ לבקש צו מניעה כדי למנוע מהאתר המתחרה להמשיך בפרסום של הטקסטים האלה, כולל התמונות וכו'. מה שהדהים אותי הייתה הפסיקה של בית המשפט המחוזי בתל אביב. אני מקווה שיום אחד הפסיקה הזאת תעבור שינוי. בכל מקרה נפסק שבמקרה הזה אין כאן הפרה של זכויות יוצרים של החומר הזה, מכיוון שלא האתר הוא בעל זכויות יוצרים בחומר, אלא אותם אנשים שפרסמו את החוגים שלהם. ולכן בעצם המסקנה היא, מכיוון שעדיין תחום האינטרנט הוא חדשני ומורכב, ואני מייעצת לכל בעל אתר שרוצה לבנות אתר מסוג הזה או מסוג אחר, להתייעץ לפני שהוא בונה איך כדאי לו לתכנן את האתר, כדי למנוע אכזבה ובעצם עמל של חודשים רבים. למה לא הייתה כאן הפרה בעצם? למה בית המשפט קבע שזה הוגן? בית המשפט לא קבע שיש כאן שימוש הוגן, אלא הוא לא קיבל את צו המניעה, מאחר ולא בעלי האתר שהשקיעו בפיתוח האתר הם בעלי זכויות יוצרים, אלא המפרסמים עצמם. אלה שעושים את החוגים. כן, וגם יש איזשהו תקדים מוכר, מי שמכיר את הפרשת מעריב נגד אול ג'ובס, ששם היה לוחות דרושים, ושני אתרים התחרו על המודעות דרושים, ונקבע שלא לעיתון עצמו יש את הזכויות יוצרים במודעות האלה, שאנחנו מפרסמים על דירה או רכב, אלא למפרסמים עצמם. זה אומר שמי שרוצה לבנות אתר אינטרנט, כדאי שיחשוב מראש על העניין הזה של זכויות יוצרים לפני שהוא מכניס תכנים לתוך האתר? בהחלט. כל דבר שקשור היום ליצירה האמנותית שהזכרנו, שזה מוזיקה ותכנים וטקסטים וכולי, ורוצה לשלב אותם, אני מאוד מאוד ממליצה להיות מעודכן, להתייעץ לפני גם בגלל שהחוק משתנה, גם כיוון שהאינטרנט זה דבר גלובלי, ובמיוחד אם אתה רוצה להגיע לקהלים בחו"ל, כדאי לדעת מה החוקים במדינות היעד, בארצות הברית לדוגמה. שם החוקים שונים? החוקים הם שונים, לא מאוד מאוד, אבל יש וריאציות, וכדאי להכיר, החוק בארצות הברית יותר מתקדם מהחוק שלנו, בהרבה מאוד היבטים. אגב, גוגל לא מפר זכויות יוצרים כשהוא לוקח את כל השמות של האתרים והתמונות של האתרים? אז זהו שגוגל, לשמחתו, קיבל פסיקה מאוד אוהדת בארצות הברית לטובתו, שאמר שגם אם הוא לוקח את התמונות הקטנות מתוך האתרים כדי להציג אותם בקטן, מה שנקרא, זה נחשב שימוש הוגן, מותר לו. מה שמותר לגוגל אסור לנו.